בשבוע הבא יוגשו סוף סוף כתבי האישום בפרשת הרצח בדומה של משפחת דוואבשה, ורואי, אתה הבאת כמובן את הסרט, את סרטון החתונה המפורסם, שבו אנחנו רואים את, את השיר זכרנינה למילותיו של שמשון הגיבור, אנחנו רואים פה את ריקוד הסכינים והרובים. בוא ניתן רגע מי השמשון הגיבור, מתי הוא אמר את זה? רגע לפני שהוא מוטט עליו ועל שובב את עמודי המקדש, מקדש דגון, של הפלישתים, רגע לפני שהוא אומר את המשפט המונומנטלי, תמות נפשי עם פליטין. פלישתים, כן. ואחרי שמנקרים את עיניו, הוא למעשה רוצה עוד כוח מאלוהים, שיאפשר לו למוטט את המקדש שלהם. נמצא איתנו כאן באולפן, מי שהלחין את הפסוק הזה, דוב שורין, והראשון שביצע את זה, בסוף שנות ה-90, נכון? מה, מתי החלטת להלחין דווקא את הפסוק הזה? יש פסוקים הרבה יותר רומנטיים בתנך. זה לא בדיוק שיר השירים. נרצחו שני אנשים שלא הכרתי אותם, זוג אונגר מקריית ארבע, ואני חשבתי לעצמי מי יזכור אותם. הנה, ביבי נתניהו יבוא לניחם אבלים וישכחו אותם. אז אני עשיתי את השיר, שמעתי בחדשות שהם נרצחו לא רחוק מקבר שמשון. וזהו, בגלל זה אני הכנתי את השיר הזה. לא אהבתי את השיר, דרך אגב. למה לא? זה לא סגנון שלי, אבל באמת אני ביטלס ושלמה קרליבך. So, לביטלס יש הרבה סגנונים. הייתי אומר שיש הרבה מרחק מהביטלס לבין חתונת השנאה של חברי הרוצחים בדומה. אולי למור חי ונביד ורדיגר יותר, לא יודע. מתי זה הפך להיות אבל ריקוד כזה שרוקדים אותו עם סכינים ומזוהה עם הרבה נערי גבעות, אתה זוכר מתי? את התהליך? אני גרתי בחרסינה. בקריית ארבע. בלונג איילנד של קריית ארבע, אני קורא לזה. anyway, ושם נשארתי זה יום אחד, ופתאום מי שהיה בשולחן התחיל להשאיר את זה בכל מקומות, וזה היה להיט כבר מחברון עד בית אל. ברוך השם, כולם, ואחר כך אני הקלטתי זה באלבום שנקרא נקמה פה, כי זה היה ב-2002, והם רוצחו, רוצחו 1,000 היהודים, אז קראתי לאלבום נקמה, כבר אני פסול, זה אסור לקרוא לאלבום נקמה, you know? But anyway, אני ידעתי שאנשים לא ישמעו את זה מספיק, so שלהבת ביקשו ממני. להקת שלהבת. להקת שלהבת. ולהקת חתונות של תחלים. ואחר כך, אריאל זילבר, אני יודע מי לא הקליט את השיר. טוב, אבל כשאתה רואה את התמונות האלה שבאמת רואי הביא, שכל פעם ככה מטלטלות שרואים אותם, של חתונת השנאה הזו, ואתה רואה את השימוש שלהם בשיר שלך, מה זה עושה לך? מה זה גורם לך לחשוב? זה לא עושה לי כלום, הם יהודים. הם יהודים צדיקים, אנחנו בנים להשם אלוקיכם. מה? זה לא טרוריסט, אנחנו לא הטרוריסטים. גם כאשר הם קוראים את התמונה של אלי דוואבשה. Muslims are not terrorists, but all terrorists seem to be Muslims. רגע, דוב, אתה בורח. לרקוד עם תמונה של תינוק שנשרף למוות, זה משהו שחשבת שיעשו פעם עם השיר שאתה הלחנת? אני עוד מאמין שהשבק עשה את זה. כי אני ראיתי אבישי רביב נותן את רבין בבגדי נאצים, ראיתי את זה בכיכר ציון. כל ה-50 אנשים שאנחנו רואים שם על המסך, הם רוקדים סביב התמונה. כולם שבקניקים? לא, שבק, זה שדקר הוא שבק והם עצרו אותו. ואלה שרוקדים. הם עצרו אותו כי הם רוצים שאף אחד הם משחקים איתם. וכל הקבוצה הזאת שרוקדת שם. זה נראה לך הגיוני שאתה ליחנת את השיר הזה. זה מטריד אותך או שזה בסדר? אני חושב שהמצב שלנו היום, הם מרגישים כזה frustrated, איך אומרים בעברית. אבל אנחנו לא מחבלים. תשכח מזה. אז כמה עצב... תפסיק לדבר על מחבלים יהודים. אין מחבלים יהודים? לא. אין טרור יהודי. אחד? זה מחבלים יהודים, תפסיק עם השטויות. אתה בטלוויזיון, אתה יודע מה? אתה יושב בטלוויזיון. תפסיק עם השטויות. בשביל הכסף אתה אומר מה שהם רוצים. הרצח בדומה הוא טרור. לא, אני צעקתי. דוב שורי, רגע, אתה יוצר. שבק הכריז עליי סכנה לביטחון מדינה בגלל השיר הזה. בשנת 2005, אהוד אולמרט והאח שלו, יוסי אולמרט, היה ראש של, איך קוראים לזה, לשכת עיתונות החיצונית. לא נתנו לי פתאום כרטיס עיתונאי, אני מדבר ברדיו באמריקה, ואני פתאום סכנה לביטחון מדינה. אני הולך, I rocade the rainbow festivals. תגיד, אבל כמה, אני עשיתי שיר לג'ון לנון, רגע. כמה עצב חשת על רצח משפחת דוואבשה? אני רוצה להזמין את המאזינים לראות את
שמחת עולם. לך לדוב שורן ביוטיוב, שמחת עולם. אבל דוב, מהשמחת עולם שלך, תראה מה קרה. שיר, may your wish, may your dream. Here, I have a guitar here. קדימה. May your dream of peace on earth. בוא תשמיע לך את השיר שלך. אבל אתה רוצה רק סוכרי נינה. כמה מילים. סוכרי נינה, אני רוצה כסף. בית אחד מהשיר, בבקשה, דוב שורן. וזהו. וגמרתם, יש לי חצי דקה עוד. שון היה שופט. אם יש לי חצי דקה, אני רוצה להגיד לשני... לא, לא, בוא, בבקשה. ראש ממשלה, שנה טובה שהיא שנת של שמחה, של משיח צדקנו, של שולם בכל העולם. אמן, בבקשה. Happy New Year, guys. זכרנינה, זכרנינה, וחזקנינה, אך הפעם הזה, הוא אלוהיקים, אך הפעם הזה. You like it? Let's go. איפה הנשק? כמובן, איפה הנשק? אוקיי, נראה לי שזה רגע מצוין. רגע כמה אחד משתי עיניי, give me a chance. היי! וכמה אחד משתי עיניי מפלסטים. ועכשיו, הם אומרים פלסטים. אנחנו חוששים שהמסר נקלט, תודה רבה. הערבים אומרים לאחרים שהם פלסטינאים. תודה רבה, דובר. תודה רבה, דובר. אה, you throw me off TV already? תודה רבה. נדמה לי שהמסר בהחלט... שלום, שנה טובה לכולכם. תודה, נדמה לי שהמסר בהחלט נקלט.